התחיל החיים פחות או יותר נורמליים, היה לנו דירה והתחלנו לחיות כבר פחות או יותר נורמלי. אוכל היה נורמלי, היה שם שפת הים, התחלנו לחיות. ואז... מתי התחלתם לחשוב על ישראל? כל הזמן. ולא יכולתם להגיע? לא. אז נולדה הבת שלי. איזה בת? זאתי שבת... איך קוראים לה? שושנה. שושנה נולדה, ואז התחילו לדבר על עליית ב'. הבעל שלי עבד בתור שוטר. הוא היה מפקד המשטרה היהודית שמה, ואז התחילו לדבר על עלייה ב'. היה צריכה להיות מסנטה צזריה אונייה שנוסעת לזה. בינתיים אני הכנסתי להריון שני, והייתה לי הפלה ולא יכולתי לזוז. אז כל החבר'ה נסעו, ואנחנו שלחנו הכל, ואנחנו נשארנו עם כלום. סמלה לא הייתה לי. זה מה שהיה עליי. והקטנה, הייתה קטנה בת שנה. תדברי בקול רם. מה? תדברי בקול רם בבקשה. כן. הקטנה הייתה בת שנה, והיה לנו זה, איך קוראים? כזה מספירט, מנורה. כן, זה לקחנו איתנו, שיהיה לנו על האונייה לעשות לה אוכל. והיו כמה חיתולים וכמה גופיות, ובשבילנו לא היה רק אחד דבר להחליף. ובסוף אני נכנסתי לבית חולים ולא יכולתי לנסוע. אז נשארנו באיטליה, נשארנו עד 49. ואז התחלתם מחדש דברים? מסוכנות, תשמעי, קיבלתי נעליים עם כאלה ושמלות, אבל לא הייתה לי ברירה, הלכתי איתם, שחור, צער, נראיתי כמו מפלצת. כמו מפלצת, לא היה לנו. ומתי, מי נולד שם? הבן, איך קוראים לבן? אבא. מתי הוא נולד? הוא נולד ב-48. וכשהגעתם לארץ, הדברים חיכו לכם פה? מתי הגעתם לארץ? הגענו לארץ ב-49, ב-19 במאי. והדברים קיבלנו אחרי שנה וחצי. עד שהיה לנו כסף, היה לנו שכן שהוא היה יקה, אז הוא נתן לנו את הכסף. הבאנו את הדברים, פתחנו, העכברים הגדולים יותר, איך קוראים לעכבר היותר גדול? חולדה. חולדה. התחילו לצאת, לא נשאר לנו כלום. כלום, את יודעת מה זה? המעילים והבגדים, הכל זרקנו. מה שנשאר, יש לי מכונת תפירה פה עוד, זה שנשאר לי, וכמה כלים, זה מה שנשאר מכל הדברים. ושבאנו לארץ, לאה שמעוני מראיינת את גברת קנטורוביץ' פסיה. הגענו לארץ עם אונייה גליל
גלילה, גליל. זה היה משהו זוועתי. עם 2 ילדים הגעתי. הגענו לחיפה. היה לי סיפור באונייה, הבת שלי נאבדה לי. עד שמצאתי אותה. היא הייתה מאוד שובבה. ועד שמצאתי, תודה לאל, מצאתי, באנו למחנה, איך קוראים לו את זה? בחיפה. עתלית? מה? עתלית? לא, לא? בחיפה, בחיפה? מחנה, לא זוכרת. אני אזכר בעצם, לא חשוב. 2 ילדים שלי נעשו חולים. מה זאת אומרת שלשולים? זה היה נורא. לקחו אותם לבית חולים. סן לוקס, בסן לוקס, זה מחנה היה בחיפה. לקחו אותם לבית חולים. אני מוכרחה להגיד שהיחס היה מתחת כל ביקורת. מתחת כל ביקורת. ביום את לא יכולת להיכנס לראות את הילדים. הלכנו על יד החלון ואז זרקו אותנו, האחיות. בלילה השאירו את כל הילדים חולים לבד. כולם הלכו, הבית חולים היה פתוח. את מבינה מה זה? איזה בית חולים? מה? איזה בית חולים? שמה בסן לוקס, איפה הילדים היו. כל הלילה לא ראית אחות, לא ראית רופא, הכל היה פרוץ, פתוח הדלתות, וככה זה. ואז אני, כמובן, הייתי כל לילה, פעם באה לי. אבל זה היה, אמרתי, ריבונו של עולם, איזה מין יחס זה. ביום לא נתנו להיכנס לראות דרך החלון, ובלילה הכל פרוץ. נורא סבלתי, נורא. אחר כך היינו שם, לא יודעת, שבוע, שבועיים, ואז באנו לבית ליט פה, לבית ה... מחנה. כן. פה היינו בבלטה, וחום, וקור, והילדים חולים. מה זאת אומרת? הבן הזה, השני, האבא שיהיה, הוא היה כל כך חולה, שהיה לי מזל שהבאתי מאיטליה שק אורס. עם זה לאט לאט סידרתי את השלשולים. ואז שבאנו לחיפה, לא היה לנו שום אפשרות לבשל את האורס הזה. אז לבעלי היה שעון זהב, ואמרו שיקנה בננות ותפוח עץ. אז הוא מכר את השעון ב5 לירות, והלך לקנות כמה קילו תפוח עץ ובננות שיהיה לבן הזה מה שלאכול. הוא היה כזה גבוה וכזה רזה. מה שאכל יצא. ואז נשארנו שם עד דצמבר. בא הגשם הראשון והרים לנו את האוהל ונשארנו ככה. אז בעל שלי נסע לתל אביב, שמה לפועל אגודת ישראל, ועשה צעקות, תראה, אשתי בהיריון, 2 ילדים יש לנו, ואנחנו מתחת השמיים, אין לנו כלום. אז נתנו לנו בית, חדר, בגני צבי. זה על יד רמתיים. אבל מה? נכנסנו לחדר הזה, אז החדר הזה היה ככה בנוי פה, ופה היה הר. אז בא הגשם הראשון,
כל המים בפנים בבית. ואני פה עם 2 ילדים חולים, ואני בהיריון. תתחילי עכשיו לנקות את החול ואת הבוץ ואת הכל והכל, אין לי כלום. אין לי בגדים, אין לי כלום, כלום. אז בעל שלי הלך וחיפש עבודה. ומצא עבודה ב1.40 ליום בפרדס. אז הוא הלך לעבוד בפרדס. בינתיים שמענו שיש בית, זאת אומרת זה היה שני דירות, 24 מטר דירה ושני. אז שמענו שיש אחד פנוי ואנחנו פלשנו, כי שם כבר היה, לא היה על ההר, היה זה, אז אנחנו פלשנו שקיבלנו את המיטות של סוכנות, עם הילדים פלשנו לבית הזה. שם כבר היה יבש, ואז בעל שלי כבר עשה תנור עם עץ שיהיה לנו, שיהיה בשביל חיתולים, והחיתולים היו שחורים, כי לא היה סבון. קיבלנו חתיכת סבון לחודש ובקבוק אמה. זה היה בשביל כלים, בשביל לרחוץ, בשביל כביסה, בשביל הכל. אז כמובן שהחיתולים היו שחורים, כי הרתחתי אותם עם קצתם, אז לא היה שווה כלום. וחיתולים גם לא היו לי סדינים, אז עשיתי חיתולים. כמו שאת מספרת על התקופה הזאת כן. בארץ, את באיטליה היה לך יותר קל עם 2 ילדים? כן. כי באיטליה קיבלנו כסף, יכולתי לקנות מה שאני רוצה, את מבינה? פה היינו בבית ליט, את האוכל, מה שהם נתנו, זה אכלנו. לא היה לנו כסף. ואם בעלי הלך לעבוד, אז זה היה צריך להיות בשביל הילדים, לא בשבילי. ופה פלשתם לדירה, היא נשארה שלכם? לא. ואז, שהיו לי כבר 3 ילדים והייתי בהיריון עם הרביעית, היה בית שלם, אז פלשנו לבית הזה. עם 2 חדרים. איפה? גם בגני צבי, הכל בגני צבי. ושם עבדתי, היה לנו משק עזר, עבדתי המון בתותים, בטרת, עשיתי עבודת פרך. מה אני אגיד לכם? אין פה בארץ עבודה שאני לא עשיתי. ועבודה קשה. כי עם 4 ילדים ולעבוד בתות, לא כמו שהיום שמים את הניילון ולא צריכים לנקות. אני ניקייתי פה חתיכה, אז חתיכה שנייה הייתה מלא אסף. אני קמתי ב5 עד 12 בלילה, עבדתי על האדמה. בינתיים הייתי צריכה גם לבשל ולהכין ילדים לבית ספר. ומי היה עם הילדים כשאת עבדת כל הזמן? הם היו בבית, זאת אומרת, הלכו לבית ספר, הלכו לגן, ואחר כך הם היו ועזרו. הילדים שלנו עבדו מאוד קשה, כי הבעל שלי אחר כך נעשה אינסטלטור, והוא עבד בפרדסים, והילדים, 2 בנים עבדו מאוד קשה איתו, הם היו בני 10, 11, הם הלכו לעבוד איתו בפרדס, בצינורות, מאוד קשה עבדו הילדים בכלל, כולם עבדנו מאוד קשה פה. ואיך החלטתם, מתי החלטתם לעבור לנתניה? זה סיפור אחר. כבר הילדים היו מחותנים, אז זה כבר. אחר כך היינו שמה, אז
לא היה בית ספר רק עממי, ואז אני אמרתי לבעלים, תשמע, לא מעניין אותי שאין לי ארון, לא מעניין אותי שאין לי מיטה. אני רוצה שהילדים שלנו ילכו ללמוד בתיכון. אז באמת שלחתי, היה לי שנה אחת 4 ילדים בתיכון, אבל לא במקום. שלחתי את הבת הגדולה בקיבוץ חופץ חיים, הבן הגדול למד בכפר הרועה בישיבה, הבן הקטן בנתניה בישיבה, והבת הקטנה בכפר פינס באולפנה. זהו, ששנה אחת היו לי 4 ילדים בתיכון. את יודעת כמה כסף זה עלה לי? עם כל ההנחות, עם כל ההנחות, את מבינה? זהו. מה היום הילדים עושים? הילדים היום, הבת אמרתי לך, היא בארצות הברית, היא גמרה אוניברסיטה. הבן הגדול הוא סוכן נסיעות, הוא גם גמר אוניברסיטה, זה מתמטיקה ומנהל עסקים. הבן השני גמר אוניברסיטה בחיפה, והוא מנהל ישיבת תיכון. מי זה הבן השני? איך קוראים לו? אברהם, ברעננה. הוא מנהל ישיבת תיכון שמה. והבת, היא איזה בת? איך קוראים לה? חנה. היא לא עובדת עכשיו, אבל היא גם כן גמרה מזכירה רפואית, אבל היא עכשיו לא עובדת. אין לה צורך לעבוד, ברוך השם. טוב. עכשיו, למה, אני אשאל אותך לסיום, למה החלטת והסכמת לתת את הרעיון הזה בשביל... אני אגיד לך למה. בשביל שיהיה לילדים. לא לילדים שלי, כמו שלנכד זה שעכשיו התחתן. סיפרתי לך שהוא היה בא פה והיה אומר, סבתא תספרי לי הכל, מה עברת. ואני סיפרתי לו, והוא לא רשם כמובן. יש לי גם כן פה באיזשהו מחברת שהתחלתי לכתוב את הכל. אבל עזבתי את זה. היו לי דברים אחרים, בעל חולה, את יודעת, אז עזבתי את זה. בשביל זה שהיא אמרה לי, חברה שלי באמריקה, אמרתי, טוב, עכשיו אני רוצה שהילדים, הנכדים ידעו, כי יהיה הקלטת, כל אחד יקבל את זה, והם מאוד ישמחו. האמת שרציתי שהבעל שלי יעשה את זה, אבל הוא כבר היה חולה. הוא היה מספר לי, אמרתי, יצחק, מה שאתה מספר לי, בוא נשים קסטה. ששמע את המילה קסטה, הפסיק לדבר. הוא עבר 4 שנים איומות, איומות, מגטו וילנה. אחר כך הוא היה בבונקר, ואחר כך הוא היה... אבל מה? אם שמעתם על קיטל, שהוא חיסל את הגטו וילנה, הוא הציל את בעל שלי. הבעל שלי לא יכול להגיד עליו שום דבר רע. כולם, הוא חיסל את כולם, ואותו הוא הציל. איך? אני אגיד לכם. היום הבעל שלך לא... אנחנו פשוט לא נדבר על הבעל. היום הבעל שלך לא בבית. לא, לדאבוני. הוא בתשושי מוח. איזה מסר יש לך למסור בכלל, כשאת מספרת
אני שומעת מהדברים שלך גם כשהגעת הביתה, הגעת לארץ, היה קשה. מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. ועכשיו הכי קשה לי. שאני לבד, והוא שמה, מאוד קשה לי. אבל יש לך קשר קרוב עם הילדים. כן, תודה לאל, כן, זה כן, יש לי קשר. קשר טוב. למשל, אתמול היו פה כולם עם הבעל ביחד. הבאנו אותו מהמוסד לארוחת צהריים, זה היה משהו. אבל מה? הילדים לא יכולים להיות איתי. כל אחד יש לו המשפחה, זהו זה. הם באים, אין לי שום טענות. כמעט כל יום באים לראות את אבא. הבת מבאר שבע באה כל שבוע, יום, יומיים היא פה. אבל זה לא מספיק לי. לי אישית זה לא מספיק. זה אמא שלי, השם שלה רייזל קומורניק, לפני החתונה עם אבא. כן, אני באמצע עם שתי חברות באיטליה, בסנטה צזריה, בשנת 1945. כן, זה אני וחברי יצחק קנטורוביץ'. זה אני ביום חתונתי שהיה ל"ג בעומר, 1945. איפה? באיטליה, בסנטה צזריה. כן, זה אני עם בתי הבכורה שושנה, שנולדה ב4 לפברואר 47 בסנטה צזריה. זה הבעל שלי, יצחק קנטורוביץ', עם הבן השני, אבא, שנולד ב-20 באוגוסט 1948. כן, זה אני עם שני ילדיי, שושנה ואבא, באיטליה. כן, זה אני ובעלי והארבע ילדים שלנו, שושנה, אבא, חנה ואברהם, לפני שהתחתנו עוד, למדו. אני ובעלי, עם הילדים שכבר כולם נשואים, זה אבא, שושנה, חנה ואברהם. כן, זה הבת שלי, שושנה, שגרה בארצות הברית, הבעל מרווין, הבת הגדולה מיכל, חיים, קורינה זה אשתו, אחר כך מרדכי, מאיר, חנלה ודיאנה. כן, זה הבן שלי אברהם, אשתו שרה, הבן הגדול אורי יוסף, אסף, רעות ואייל. כן, זה המשפחה שלי, אני מוכרחה לראות, זה אני ובעלי,
אחר כך זה אסף, ואבא, הבן, ערן, אברהם, רעות, אורי, שרה, חנה, זף ואביבה. זה אשתו של אבא, וחנה זה הבעל זף. יש עוד מישהו שם? אני לא רואה. כן, זה השתי בנות של אבא, אורנה ואביבית. כן, זה הבעל שלי, הנכד כפיר שהוא עכשיו בצבא, והחתן זף. כן, זה הבעל שלי עם הנכדה הודיה, הבת של אבא. כן, זה הנכד אלכסנדר ואשתו טובי. כן, זה הבת חנה, אני, הבן אבא, ואפרת הבת של חנה, בעלי, ועומר שהיה לו אז הבר מצווה. כן, זה אני עם הנינה שלי, סור ברוכלה, שתחיה.